אוי, מה קורה אנשים? כאן קפה שחור חזק, לקראת הקיץ אנחנו מגיעים. למוסד לבטיחות, אתם מוכנים, חברים, ילדים, חבר'ה, נו. 25 לשישי. אנחנו מגיעים להופעה בחופש הגדול, מקווים שתבואו עם מצב רוח, כיף. בים, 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 גם די-ג'יי מושיק, וכל אלה הקו, וכולם, וואו. תשמרו על עצמכם, זה הכי חשוב, רק לעלות, תבואו, תהנו, יס. Yes.